שלום, אינסטלטור רועי, אזור המרכז. פה אנחנו רואים תיקון פיצוץ והחלפת צנרת סול וחצי. הנה הצינור שהתפוצץ, צינור סול וחצי, מוחלף בצנרת 40 מילימטר. מפה יש לנו את ההזנה מצד שמאל, יציאה לכניסה ראשונה, המשך לכניסה שנייה והמשך לצד ימין של כניסה א'. החלפת הצנרת עד למעלה. ירידה לכניסה שנייה, כולל הערקה 16 מילימטר. תודה.